שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות, תמיר דורטל אירח את טל אוריה. טל הוא פעיל חברתי, מורה, ומפעיל לדף יומנו של מורה, שיש לו כבר כמה אלפי עוקבים. ובפרק זה ניסינו באמת להתחיל לפרק את הטענות והפרופגנדה של ארגוני המורים. האם למורים יש יותר מדי חופשות? האם השכר של המורים באמת כל כך נמוך? האם חסרים מורים במערכת החינוך? ובכלל מה הבעיות האמיתיות של המערכת הזאת שגורמות לתוצאות כל כך גרועות לנו ולילדינו? האזנה נעימה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום טל. אהלן. אז אנחנו נפגשים היום בעקבות מאמר שכתבת לכתב העת השילוח, שנקרא מורים ובוכים לקראת שיח מטיב, שבעצם מפרק את מערכת החינוך ואת התמריצים שנמצאים בה, ולא מותיר הרבה מקום לספקות, ואנחנו פה ננסה גם להעלות ספקות וגם לתת סימני קריאה. גילוי נאות, שנינו מורים בתיכון, ואנחנו רואים את הדברים מבפנים, אבל אני כבר אומר דיסקליימר, כל הסיפורים שאנחנו נביאים פה, זה, יש לנו חבר מורה והוא סיפר לנו את הסיפורים האלה, זה כמובן לא מהכיתות שלנו, לא מהבית הספר שלנו, מעולם לא ראינו סיפורים רעים, אנחנו שנינו בבית הספר מעולים ורואים רק דברים טובים. אפילו כמה חברים כאלה, שכמה חברים שמספרים לי כמה סיפורים. אז בהזדמנות הזאת ממש חשוב להמליץ על דף שפתחת לפני כשנה, שמכיל מלא אינפורמציה על מערכת החינוך ואתה מלא תמיד פוסטים שכדאי מאוד לקרוא, שנקרא יומנו של מורה, נמליץ עליו גם בסוף, אז אל תלכו לבדוק עכשיו, תישארו איתנו. אז בעצם, למה חשוב לך לכתוב את המאמר הזה לכתב את השילוח, עכשיו אתה לאורך כל החופש הגדול, במקום להכין את תוכניות הלמידה לקראת השנה הבאה? פשוט הרגשתי, קצת אחרי שנכנסתי למערכת החינוך, הייתי שם שנה, שנתיים, התחלתי את השנה השלישית כבר, והרגשתי שיש איזשהו ניתוק. כלומר, הרגשתי שאני חווה את מערכת החינוך כמורה בצורה מסוימת, וחברים שלי, אנשים שאני מכיר, מדבר איתם, חווים אותה בצורה מסוימת, אבל משום מה, היא מוצגת בצורה שונה. כלומר, ארגוני המורים, לצורך העניין, מציגים את המציאות בצורה שונה ממה שאני מכיר. התקשורת מציגה את המציאות בצורה שונה ממה שאני מכיר. והרגשתי שיש פה איזשהו פער מאוד גדול בשיח. בוא, אוקיי? תן דוגמה. לצורך העניין, שכר המורים. כולם, כל הזמן אמרו, מורים מתחילים, מרוויחים, או מורים באופן כללי, השכר שלהם מאוד נמוך, בייחוד מורים מתחילים, שכר שלהם מאוד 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 נמוך, שכר רעב, שכר חרפה. כן, וכל אלה שהם מפרסמים, ובעיקר מפרסמות כל מיני תלושי משכורת כאלה של 2,000 שקל. אני 10 שנים במערכת החינוך, מרוויחה 4,000 שקל. כל מיני דברים כאלה. עכשיו, אני מסתכל, אני מורה מתחיל, שכר שלי בשנה השנייה היה בערך 8,000 שקל ברוטו, משהו כזה, ואמרתי, בוא נע, יש פה משהו לא יוני, הרי לא יכול להיות שזה מה שאומרים המורים מתחילים. אז התחלתי את המחקר שלי, ואמרתי, טוב, בוא נבדוק מה שכר המורים. ממש, הלכתי לנתונים, הלכתי לטבלאות, לפי הרפורמות, לפי פה, לפי שם, ואז פתאום אני מבין, בוא נע, הדבר הזה הוא לא כזה ברור, כלומר, זה לא קל לומר שכר המורים נמוך, זה לא דבר שהוא כזה פשוט לומר אותו. מורים עובדים בלילות. מה לא? מי שדוחד משימות עובד בלילות. כן, המעמד של המורים מאוד נמוך, הורים שונאים מורים. לא יודע, כאילו אני אומר, כל מיני הצהרות כאלה, כל מיני כתבות, התנאים של המורים גרועים, בגלל זה מורים עוזבים, בגלל התנאים הגרועים. ואז אמרתי, אני חייב לעשות פה סדר בשיח. אוקיי, אז בוא נתחיל. נושא השכר. אומרים שהשכר של מורים נמוך, ואתה עונה תשובה די מתוחכמת. למה בכלל להגיד כל המורים? אומרים שכר המורים הוא שכר נמוך. עכשיו, השכר שלי, אני מסתכל סביבי, הוא לא כזה נמוך. ואני מכיר מורים אצלי בבית ספר שהשכר שלהם לא רק שהוא לא נמוך, הוא אפילו מאוד גבוה. מצד שני, באמת מכיר מורים ששכר שלהם מאוד נמוך. אז אני אומר, רגע, מה זה שכר המורים? מי הם אותם מורים שהשכר שלהם נמוך? אתה לא יכול לקחת מגזר של 200,000 עובדי הוראה, 220,000 כבר השנה, ולהגיד להם השכר. עכשיו, גם אם אתה, עכשיו, נניח שאתה רוצה לעשות את זה, אוקיי? נניח שאתה אומר, אוקיי, בוא נבדוק את השכר של 220,000 עובדי הוראה. אז אתה בודק את זה לפי חציון, אתה בודק את זה לפי ממוצע כנראה, ואז אתה מגלה משהו שהוא מאוד מעניין. כלומר, אתה מגלה שהממוצע של שכר המורים גבוה מממוצע במשק, וגם החציון. אז משהו פה הוא קצת מוזר. רגע, אז איך אתה טוען ששכר המורים נמוך, אם הממוצע שלהם גבוה משל המשק, אז תגיד טוב. לא, ארגוני המורים אומרים, בוא תשווה את זה לאקדמיים, אל תשווה את זה למישהו שהוא עובד באיזה עבודה ללא השכלה. אז אני הולך ואני משווה את זה לאקדמיים, עוד שנייה נגיד, נניח על מה אני מתבסס כשאני עושה את זה ועל מה הם לא מתבססים, אוקיי? אז אני הולך ואני משווה את זה לאקדמיים, ומה אני מגלה? אני מגלה שבאמת, שכר המורים בארץ יותר נמוך משכר האקדמיים. מה זה אומר יותר נמוך? יותר נמוך בין 5% ל-10%. תלוי אם זה מורה תיכון או מורה יסודי.
ואתה מדבר על, אתה מדבר על מזכורת בפועל או מזכורת בפועל למשרה מלאה? אני מדבר על מזכורת בפועל, על מזכורת למשרה מלאה, אוקיי? בין, שגם זה עוד שנייה צריך לדבר, שזה נמוך בין 5-10%. עכשיו, זה באמת אומר שהשכר של המורים נמוך, אבל נמוך בקצת. רגע, אבל משרה מלאה של מורים זה לא כמו 180 שעות עבודה במשק הכללי, ולא עם אותם חופשות, ולא עם אותו, לא דומה שעת שהייה, שבה המורה יושב בחדר המורים ולפעמים, לפעמים, כך סיפרו לי, מפטפט עם חברים שלו, ולאו דווקא עובד בפותר מבחנים, לשעה שבה אדם אחר אמור אשכרה לעבוד במשרד, במקום אחר. כשאתה בודק את זה בהשוואה בינלאומית, את ההשוואה לשכר אקדמיים, אנחנו מצב יותר טוב. כלומר, מורים בעולם, אוקיי, לפי הנתונים של ה-OECD, הם לא מרוויחים בין 90-95% משכר אקדמיים, אלא בין 80-85% משכר אקדמיים. עכשיו, עוד שנייה נגיע למה שאתה אומר. עכשיו, בעצם, על מה אני מתבסס כשאני בודק את זה? אוקיי? כל מה שאמרתי עכשיו, אוקיי, הוא נכון. לפי הנתונים של משרד האוצר, לפי הדוח השנתי שמשרד האוצר מוציא על שכר עובדי מדינה. אבל הדוח הזה כמובן מתייחס רק למשכורות שמשרד האוצר מוציא ולא למשכורות שאני ואתה מקבלים, על יסודי, ועל יסודי השכר יותר גבוה. נכון, כי כשאני קיבלתי את הדוח הזה, בניגוד לארגוני המורים או חלק והמורים אחרים, אני התקשרתי למי שכתב את הדוח, ואני שאלתי אותו, ואני, היה לי חשוב לוודא על מה מדובר פה. עכשיו, המורים בעל יסודי, כלומר שהם תחת רפורמת עוז לתמורה, הם מקבלים שכר יותר גבוה מהמורים שהם מקבלים לפי רפורמת האופק חדש, שזה גנים ויסודי וחלק מחטיבת הביניים. זאת אומרת, גם הנתונים שקיימים וגם הנתונים שפרסם משרד האוצר, הם נתונים שמתייחסים למגזר מורים שמרוויח פחות, ולא למגזר מורים שמרוויח יותר. נכון. ואיך זה ביחס לשאר ה-OECD, למורים ב-OECD? אוקיי, מורים מתחילים במדינת ישראל, מרוויחים פחות. מרוויחים פחות מהממוצע של ה-OECD. וזה צריך להניח את הדברים על השולחן. שוב, למשרה מלאה, אוקיי? לא מנורמל לכמות שעות שבועיות של עבודה. זאת אומרת, שכר של משרה מלאה מול משרה מלאה, גם אם נגיד בשוודיה מגדירים משרה מלאה כ-180 שעות הוראה. כן. לא שיש דבר כזה, כי... כן, אבל כרגע אני מתעלם מזה, אוקיי? ואתה מתעלם מהם החופשות? לא מתעלם מהם החופשות? כרגע אני גם מתעלם מהם החופשות. כי יש חופשות מטורפות, וגם בגלל חגי ישראל, גם בגלל שכמובן הבית של מורות אמור להיות מוכן לפסח הרבה יותר טוב מאשר הבית של כל אחד אחר במשק, כי לכן יש להם עוד 10 ימים לעזור לנקות הבית לפסח. נכון, זהו, אז בואו שנחזור לשכר המורים. שכר המורים מתחילים במדינת ישראל נמוך, ביחס לממוצע. הוא נמוך עד מתי? עד מתי? עד בערך 15-20 שנות ותק. באזור 15-20 שנות ותק, אוקיי? הוא כבר מתחיל להגיע לממוצע. 15-20 שנות ותק, הוא מתחיל להגיע לממוצע. עכשיו, 15 שנות ותק מתוך, לצורך העניין, לא יודע, 35-40 שנות עבודה, זה עדיין פחות מחצי. אתה עוד או בחצי מהניסיון התעסוקתי שלך בחיים. 15-20 שנות ותק, אתה מגיע לממוצע. כשמגיעים המורים הוותיקים, אנחנו כבר מעל הממוצע. ולא בקצת. אבל בוא נסביר רגע את האבסורד בדבר הזה. זאת אומרת, איך אתה מושך אנשים ממקצועות אחרים, אנשים שיש להם אופציות אחרות בחוץ, לבוא למקצוע הוראה? איך אתה, נגיד, עכשיו יש לי מפעל ואני רוצה למשוך אנשים. ווואלה, לי בא סביבת עבודה צעירה, נגיד, אנשים בני 20-30. אני רוצה שיגיעו למפעל שלי. אז הדרך למשוך אותם היא לא להגיד להם, יש לכם אופק עוד 15 שנה, אם לא תפוטרו, ואם לא תחליטו להתפטר, ואם לא ישתנו לכם בתוכניות בחיים, יהיה לכם שכר 30,000 שקל. אלא את אומר להם, כבר עכשיו יהיה לכם שכר פחות או יותר, כמו האופציות שיש לכם אופציות אחרות, וגם המקצוע, המקצוע מאוד נחמד, וכיף לעבוד פה, ויש כאן סביבת עבודה נעימה. זאת אומרת, כשהשכר של המורים הצעירים הוא שכר יחסית נמוך, אז גם אם מישהו עכשיו בהייטק ואומר, וואלה, אולי אני אעשה איזה עבודה בשביל הנשמה, אני אעשה עבודה של חינוך, אולי בתחום המחשבים, שבאמת שם חסרים מורים לתחום המחשבים, במקומות מסוימים בארץ, אז הם לא יגיעו, כי הם יודעים שהוותק שהם עבדו בהייטק הרבה פעמים לא יחשב להם, ואז הם מתחילים מוותק של שנה ראשונה מאותם משכורות כאלה של 5,000-8,000 שקל, משכורות שהם אפילו לא, נקרא לזה מה שהם חויבו במס הכנסה כשהם עבדו בהייטק, לא 5,000, והם לא יבואו. לא, אני אומר, הם לא יבואו. זאת אומרת, הדרך הכי גרועה לגרום לזה שמראש את המרוץ לעבר הפנסיה או את המרוץ לעבר הוותק הגבוה יתחילו אנשים פחות טובים, ולתת משכורות לא טובות למי שיש לו אופציות אחרות. עכשיו, מישהו כמוני או כמוך, שכבר מתחיל לשרוף את הגשרים שלו, או את הספינות שלו, או כל דימוי אחר של הדברים שיש לו בחוץ, כי אם אנחנו נהיה עכשיו במערכת 15-20 שנים,
וואלה, כבר כמעט שום מקום עבודה אחר לא ירצה להעסיק אותנו, כי אין לנו ניסיון רלוונטי. זאת אומרת, כן יש לנו ניסיון של דיבור בפני קהל, או של דברים כאלה ואחרים שמשיקים, אבל במקצועות אחרים שבהם הוותק הנדרש הוא לא ותק לצורך תלוש שכר כזה או אחר, או ותק לצורך כל מיני משרות של ההסתדרות, אלא באמת כי הניסיון משמעותי, אז אני ואתה שרפנו את הגשרים שיש לנו. לי היו הרבה יותר אופציות לפני 5 שנים, לפני שנכנסתי להוראה, מאשר שלי היום. וכל שנה נוספת, אמנם מעלה לי את השכר, אבל גם גורמת לזה שיהיה לי פחות ופחות אופציות. זאת אומרת שהדירוג שכר הזה, של שכר מאוד נמוך לצעירים, ושכר הרבה יותר גבוה מהמוצע של ה-OECD, פי 2.5. לוותיקים, שהוא פי 2.5 מהשכר של המתחילים, הוא פשוט הדרך הבטוחה להביא אנשים פחות איכותיים למערכת. עכשיו צריך לומר עוד נקודה מעניינת בהקשר הזה. כלומר, אם נתייחס לעצמנו רגע כעובדי מדינה, אוקיי, מה שוודאי נכון למורים שמקבלים תלוש ממשרד החינוך, וטיפה פחות נכון או טיפה שונה ממורים שמקבלים שכר מבעלויות ורשויות. מה אכפת לי מהמילה הגבוהה הזאת, עובדי מדינה? אני אגיד במה אנחנו חריגים ביחס לעובדי מדינה אחרים, אנחנו עובדי מדינה. כי עורך דין בשירות המדינה, אחרי 10-15 שנה, הניסיון שהוא רלוונטי הרבה פעמים, גם בחוץ. כנ"ל מהנדס בשירות המדינה, ניסיון שהוא רלוונטי בחוץ. כלומר, מקצועות שיש אותם גם, כאילו אפשר לקרוא זה מקצועות חופשיים בשירות המדינה, אוקיי, יש להם גם מה לעשות אחרי זה. יש להם גם את הקשרים הרלוונטיים. יש להם את הקשרים, אבל אני אומר... בוא, חביבי, סבא שלי סיים במס הכנסה פקיד שומה, מיד שסיים, הניח את המפתחות במס הכנסה, הלך לעבוד בפירמת רואי חשבון, כדי להיות זה שעכשיו יודע איפה החמאה מרוחה במס הכנסה, עם מי צריך לדבר, מי אשכרה יענה לטלפון, וגם ימלא את הפלאפונים האישיים של כולם. נכון, עכשיו משרד החינוך אצלנו... מה זה, נכס מטורף? מי כך מורה שבא, איזה משרה מחכה לו בחוץ? לא, עכשיו זאת בדיוק הנקודה, שמשרד החינוך אצלנו, כמו שאנחנו מכירים, ואולי גם נדבר על זה בהמשך, הוא סולד מתחרות. הוא סולד מתחרות למערכת הציבורית. כלומר, אם היינו, לצורך העניין המדינה, שבה היה אפשר להקים בתי ספר פרטיים, לא פה מה שיקרה איזה מכון IQ להשלמת בגרויות באיזה איזה משהו קטן, אלא באמת היה אפשר להקים בתי ספר פרטיים. הייתה מערכת פרטית, הייתה מערכת, תקרא לזה ואוצ'רים, תקרא לזה זיכיון, תקרא לזה איך שבא לך, בסדר? הייתה איזושהי אלטרנטיבה למערכת החינוך שלנו, לא במטרה לפרק אותה, למטרה לעודד איזושהי תחרות שתשפר את בתי הספר. אז אני הייתי מסיים פה, והייתי אומר, טוב, תראו, אני מה שיקרא, הנה הקבלות שלי, עבדתי במערכת מורכבת, הנה התלמידים שלי, זה הדוחות מהמנהלים שלי שמעריכים אותי, הנה נתונים שנניח שאני מורה מוצלח, אני עובר למערכת הפרטית ועושה שם שכר או יותר טוב, או עובד בעבודה שונה, או לפחות יש לי אלטרנטיבה. לנו כמורים במדינת ישראל, אין אלטרנטיבה. אתה או מורה, ואחרי 15-20 שנה, אתה או שאתה מתקדם בפנים, כי אתה פשוט מחכה, השכר שלך נהיה יותר גבוה, או שאין לך מה לעשות בחוץ. ובעיניי זה קצת מדכא. ואם אתה משווה את זה למקצועות אחרים, יש טענה שנשמעת בעיקר בתקשורת, בעיקר על ידי יחסי ציבור של ארגוני המורים, שבעצם מורה אחרי 20 שנים הוא מורה הרבה יותר טוב. וכאן הייתי שמח לבוא ולבדוק את זה, לא באמת אמפירית, האם מורה אחרי 20 שנים הממוצע בבגרויות שהוא מגיש ממוצע יותר גבוה, אלא האם במקצועות אחרים שדומים יחסית להוראה, באמת הוותק הוא כל כך משמעותי בקביעת השכר. משרד החינוך אומר את זה, או מה שיקרא, או ארגוני המורים אומרים שמורה עם ניסיון הוא מורה יותר טוב. אבל אף אחד אף פעם לא בדק את זה, וגם אף אחד לא רוצה לבדוק את זה. בעיניי זה טיפה מספיק, אוקיי? כלומר שאין לנו מדד מה הוא מורה טוב. אז בעצם מגיעים ארגוני המורים וטוענים שמורה ככל שהוא יותר ותיק, אני צריך לשלם יותר כסף, כי יש לו יותר ניסיון, ולכן הוא גם מורה יותר טוב. עכשיו, אני אומר, אפשר לבוא ולבדוק במקצועות חופשיים אחרים, כמו שאתה אומר, ולראות האם באמת האדם יותר ותיק שלו יותר ניסיון. א', בעיניי, האדם יותר ותיק, הניסיון שלו מתורגם לתפוקה יותר גבוהה. בדיוק, תפוקה יותר גבוהה לעסק. מה זה? אפשר לבדוק. אני אומר, אפשר לבדוק האם הניסיון והוותק של העובדים במקצועות אחרים או של מורים מתורגם לתפוקה יותר גבוהה. כלומר, תפוקה יותר גבוהה לבית הספר, מתורגם לחינוך יותר טוב, להוראה יותר מקצועית. אני אומר, אפשר לבדוק את זה. אבל הנקודה היא שלא בודקים את זה. אף פעם אצלנו במערכת החינוך. כלומר, למה אתם לא מוכנים לבדוק? למה אתם לא מוכנים להגדיר? למה אתם לא מוכנים אפילו לנסות לנהל לזה שיח? במקום פשוט לקבוע. הרי, אני אומר, אם אנחנו נסתכל בחוץ, אנחנו נראה כיום, בסדר? שלא בהכרח אדם
יותר ותיק ויותר ניסיון, בסדר? יש לו תפוקה יותר גדולה, הוא יותר שווה לעסק, הוא עובד יותר טוב ויותר מוצלח. כן, עובדה, נגיד בהייטק שזה המגזר שאולי הכי חופשי בישראל, הרבה אנשים מפוטרים בגיל 40. זאת אומרת, אתה רואה עלייה בתפוקה עד גיל 35-40, בגיל 40 מישהו שהוא לא באמת בא, הכשיר את עצמו בהכשרות נוספות, והוא היה ראש גדול וכבר עבר לניהול, מפוטר. למה מפוטר? כי פתאום הוא מצפה למשכורת כבר מאוד גבוהה, כי הוא התרגל משנות ה-30 שלו למשכורת מאוד גבוהה, לרדת הוא כמעט לא מוכן, אז אומרים לו, טוב, חביבי, שלום. ואז אני אומר, אתה לא חייב להגיד, מורים הם כמו הייטק, אוקיי? אבל זה מעלה מספיק סימני שאלה, אוקיי? כדי שלא נקבע את זה באופן אוטומטי. כדי שלא כל פעם שאני אגיד, בואו ננסה לקבוע מדד לקריטריון לאיכות של מורה, ישר יפסלו את ההצעה הזאת על הסף. יגידו, זה לא רלוונטי, זה, תפסיק לבדוק את זה, זה לא משהו שהוא מדיד, אי אפשר לדעת. בעיניי זה פשוט מעודד איזושהי בינוניות של המערכת. ומה שמחזק את הדבר הזה כמובן, זה שני דברים. קביעות ותמריצים שהם כאילו, ותמריץ לפי ותק. כלומר, ומנגנון קביעות ומנגנון שכר שהוא מבוסס בעיקר על ותק. כן, האמת היא, היה איזשהו מקרה בקליפורניה שהעלו את שכר המינימום בצורה משמעותית. נשאלת השאלה בכלל, איך זה משפיע על השוק? אז פרגריו עשו איזה סרטון שאני כרגע לא זוכר את שמו, אבל בסרטון הזה הם אמרו את הדבר הבא. נגיד שעכשיו, לפני העלאת שכר המינימום, השוטף כלים מרוויח $5 לשעה, והשף מרוויח $10. ועכשיו באים ממשלת קליפורניה ורוצים להעלות את השכר מינימום ל$10. אז לכאורה זה ישפיע רק על השכר של השוטף כלים. אבל בעצם זה משפיע גם על השכר של השף, כי השף יגיד, מה? אני לא ארוויח עכשיו שכר מינימום, אני הייתי פה בעסק הרבה מאוד שנים, עליי העסק עומד, אני בעצם זה שמבשל, אני אמור להרוויח יותר מהשוטף כלים, זאת אומרת, זה מעלה את כל המשכורות של כולם כלפי מעלה. עכשיו, איך הדבר הזה קשור לחינוך? זאת אומרת, כשהשכר הוא רק תלוי ותק, מסתכל המורה המוכשר, הצעיר, ואומר, מה, אני מקבל משכורת שהיא בערך חצי במשכורת של אותו מורה מבוגר שנכנס לכיתה והמורים והתלמידים וכולם יודעים שהוא כבר עושה את העבודה שלו בלי חשק, והתלמידים בכלל לא רוצים שהוא יכנס לכיתה, או שהוא מאחר, או שהוא עושה את העבודה בצורה מרושלת מאלף ואחד בחינות. אז כשאתה מרגיש שאתה איכותי וטוב, ואתה עושה את העבודה בצורה טובה יותר ממי שיש לו ותק פי 2 או פי 3 ממך, והוא מקבל מזכורת מטורפת, ואתה מקבל מזכורת שהיא גרועה, זה יגרום לך לעזוב, גם המזכורת היא יותר גבוהה ממוצע במשק. גם אם המזכורת היא נגיד 10, 12, אבל בכל זאת, בגלל שהתמריצים ובגלל שהשכר הוא כל כך מקובע וכל כך לא תלוי תפוקות, אלא הוא רק תלוי ותק ותלוי הכשרות מקצועיות וגמולי השתלמות וכל הווג'רס הבירוקרטי הזה. צריך שנייה נראה לי לעשות פה איזושהי עצירה ורגע להסביר, אוקיי? כלומר, הייתי פותח ואומר ממה מורכב שכר מורה, אבל אם אני אתחיל עם זה, אני לא יודע מי פה פעם ראה תלוש של עובד שמאוגד בארגון עובדים, לצורך אני נגיד תיקחו תלוש של אחות או משהו כזה, לא רק תלוש של מורים, עשו שיש מלא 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 סעיפים בתלוך התלוש, מקום מידי הסכמים, תוספת 2019, תוספת 2011, תוספת שיקית. אני אומר, בוא רגע ניקח את שכר המורים, ואנחנו נשאל, אני עכשיו מורה צעיר מגיע למערכת, מניסיוני, רוב המורים, אין להם מושג מה היה השכר שלהם, מה הוא יורכב, איך הוא מושפע עם הזמן, חלק מתחילים להיכנס לזה, וחלק אתה גם פוגש אתם אחרי 10 שנים, אין להם מושג כאילו איך נבנה השכר שלהם כל פעם. לצורך העניין, מורה נגיד שעובד בחטיבת ביניים בשתי רפורמות, אופק חדש ועוז לתמורה, שאלת אותו, אתה יודע מה פחות יותר יהיה השכר שלך, כמה אחוז משרה יש לך, הוא לא יודע את החישוב. אוקיי? עכשיו, אין לי פה ממש, כאילו, יש לי פה ביקורת על המורים, אוקיי? כי הייתי שמח שכל אחד היה ממש מעורב במה השכר שלו, כמה הוא, ממה הוא מורכב, ממה הוא מושפע, אבל זה גם מאוד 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 מורכב, ולא תמיד יש סבלנות וכוח להתעסק עם זה. אבל אני רוצה לומר, שנייה, אני רוצה לומר עכשיו, בעצם אז מגיע מורה, והוא עכשיו, אנחנו רוצים לדעת ממה יהיה, כלומר, מה משפיע על השכר שלו, איך השכר שלו יכול לעלות. הרי כל אדם היום הגיע לעבודה, הוא אומר, אוקיי, השכר שלי עכשיו הוא X, גם אם אני אוהב את העבודה שלי וגם אם לא, אני אבטח נשאר בכמה שנים, אני רוצה להגדיל את השכר. עכשיו, בעיניי זה טיון סופר לגיטימי, אני רוצה שהשכר שלי יותר גבוה. עכשיו, אז יש לו דרך אחת למורים, הוא יכול לחכות. כי כל שנה השכר עולה בין 1% ל-2%, תלוי בוותק שלך, בין 1% ל-2%, השכר עולה כל שנה. שוב, שימו לב, וחשוב לומר את זה, תזכרו כל הזמן, כל פעם שאומר תוספת, זה אחוזים.
זאת אומרת, מישהו שהוא מחנך, הוא מקבל תוספת באחוזים. 10%, נכון. מישהו שהוא מלמד חינוך מיוחד, 14%. מישהו שהוא רכז מקצוע, 6%. זה תמיד אחוזים. מה, זה תוספת סיכון, חינוך מיוחד? עכשיו, לא, האמת שמורי של חינוך מיוחד, צריך להשיקה כבודה במקומה מונח. אני אומר את זה בצחוק, אני מלמד כיתות חינוך מיוחד, וכיתות הכי מקסימות, נכנס, ממושמעים, חבל הזמן. אז אני לא לומד מה שקרה כיתות תקשורת, אני כן מלמד אבל כיתות מבר, ויש לי תלמידים מכיתות מקדמות, אז אני לא מקבל כמובן תגמול, כי במשרד החינוך יש לך כמות כלשהי של תלמידים שאתה חייב ללמד כדי לקבל את התוספות, וכל הדברים נורא מוגדרים ומקובעים בחוזר מנכ"ל, אבל שנייה, אני רוצה לומר, אז שימו לב שכל התוספות הן תוספות אחוזיות. כלומר, עכשיו תוספת אחוזית, מישיקה מתוקף יותר אחוזית, ככל שהשכר שלך יותר גבוה, יש לה יותר משמעות. ככל שהשכר בסיס יותר גבוה, אז יש לה, אז התוספת גם תהיה יותר גדולה. כלומר, לתת תוספת אחוזית למורה שעכשיו התחיל, זה פשוט בדיחה, כי זה שווה ממש מעט. עכשיו, אז בעצם, אז אני אומר, אני יכול לחכות. כל שנה בין אחוז לשני אחוז, תלוי בוותק שלי ותלוי ברפורמה שלי, השכר שלי עולה. כן, גם בדרך כלל, אם מחכים מספיק זמן, פשוט מתים. נכון. כולנו. עכשיו, בקיצור, אז מורה, שכר מבוסס ותק, וכל שאר התוספות, תוספות אחוזיות. עוד משהו שמתווסף לסיפור הזה של שכר, זה בעצם תחום הקביעות, כי בעצם המורה הצעיר הוא גם מקבל שכר מאוד נמוך, וגם אין לו קביעות. מה שלא קורה אחרי שנתיים. זאת אומרת, אחרי שנתיים יש שכר נמוך, אבל איפשהו הקביעות מפצה על זה שמורה יודע שהוא יעסק מעטה ועד מותו באותו בית ספר, או באותו אזור, והוא לא יפותר, וגם הוא יפותר, אחריות במשרד החינוך, למצוא לעבודה אחרת, ובינתיים בזמן שהוא יישב בשקט בבית, הוא יקבל שכר. מה זאת הקביעות הזאת? אני אוהב לקרוא לקביעות אם כל חטאת. זה ככה אני אוהב לקרוא. אוקיי, אז מה זה אם כל חטאת? כמו שכתבתי במאמר, כל מורה, מרגע שהוא מסיים שנתיים במערכת החינוך, כלומר, החל משנתו השלישית, הוא מקבל קביעות. מה זה אומר שהוא מקבל קביעות? זה אומר שיש לו אחוז המשרה הממוצע שהיה לו בשנתיים שלפני הוא, כשהוא קיבל את הקביעות, זה אחוז המשרה שמשרד החינוך, / המנהל, הם חייבים לתת לו. שכל שנה מחויבים לתת לו בדיוק את אותו אחוז משרה, שהיה לו לפני זה, זה תקף עד 100% ולא יותר מזה. אז נניח יש פתאום בית ספר, שפתאום קצת התלמידים פחות מגיעים אליו, יש בו פחות כיתות, אבל עדיין יש לך איזה איקס מורים שיש להם קביעות. מה עושים? מה המורה, מה המנהל עושה? בבתי ספר כאלה יש איזה מקרה יחסית מיוחד, בגלל שיש מה שנקרא נועל העברה. על פי נועל העברה, לרוב יפטרו את המורה הכי צעיר. זאת אומרת, כאילו אפילו שלכולם יש קביעות, המורים שהם הכי צעירים, שבכלל אין להם קביעות, ברור שהם מפוטרים או בכלל לא ממשיכים את העסקה שלהם, אבל גם אם לכל המורים יש קביעות, את אלה שיש להם קביעות הכי פחות זמן, הם אלה שבסופו של דבר יעברו בית ספר, והקביעות שלהם תישמר, אבל בבית ספר אחר, ולא בבית ספר שהם היו רגילים לעבוד בו. ואתה בעצם שאלת את השאלה הכי קלה. כלומר, אתה שאלת מה קורה אם מגיעים פחות תלמידים, או אוכלוסייה השתנתה, או שכבר אין תלמידים בבית ספר. תראה איך אני מרים לך. לא, כי זאת באמת השאלה הכי קלה, ואני אגיד את זה עכשיו בצורה הכי בוטה שאני יכול לומר. מה קורה אם יש מורה שהורס את החיים של התלמידים שלו? מורה שמחרב את החיים של התלמידים שלו, אבל באמת, עכשיו, תגידו, יש מעט כאלה מאוד. אין בעיה, יכול להיות שמ-200,000 יש 2, בסדר? נגיד, נניח ש2 כאלה. 10, אוקיי? זה 220,000 מורים, לא יכול להיות שכולם מושלמים, לא יכול להיות שכולם טובים, לא יכול להיות שכולם בינוניים, יש מורים גרועים במערכת, צריך להניח את זה על השולחן, אי אפשר להתעלם מהסיטואציה. מורה שמאחר השיעורים שלו, לכל השיעורים שלו, ב-10 דקות. 10 דקות, תכפילו את זה ב-50, תכפילו את זה ב-20 תלמידים, זה כבר יוצא 200 דקות. 200 דקות, 3 שעות. 3 שעות הוא בזבז כרגע של הוראה, כפול התלמידים, זאת אומרת, אתה מבזבז דקות במכפלות, אני כל פעם אומר את זה לתלמידים שלי, אני מגיע על השנייה, על הצלצול, נגמר הצלצול הגלינג, אני אומר להם, טוב, התחיל השיעור, ואני ישר מתחיל לכתוב על הלוח, מתחיל, לא מבזבז שנייה אחת, אני אומר להם, שמעו חבר'ה, אתם פה 25? תכפילו את זה בכל שנייה, אני לא מוכן לבזבז את הזמן הזה. אני לא יודע אם אתה שם לב, אבל יש לי דמעות בעיניים, כי, וזה באמת ככה, כשאני חושב על מורים גרועים, אוקיי? אני הלב שלי מתכווץ, הלב שלי מתכווץ מחוסר העונים של המערכת לטפל באותם הורים. בכל שנה מפוטרים במדינת ישראל, כמו עם תלמידים, כל שנה מפטרים במדינת ישראל פחות מ10 מורים. יש שנים שזה גם 3. יותר מורים מורשעים בהטרדות מיניות מאשר מפוטרים. מגישים בקשת חופש מידע במשרד החינוך ורואים את הנתונים. עכשיו, אתה אומר צריך זה מזעזע. עכשיו, נניח שמנהל החליט, שהוא רוצה לפטר, אז זה האמת טיפה דומה לשירות המדינה, נניח שהוא רוצה לפטר, תשמע, זה תהליך של שנתיים, זה להביא מפקחים שיבואו ויצפו וועדות ועניינים וכל הדברים האלה לפי נועל שנקבע מתי? בשנות ה-50. בשנות ה-50 קבעו את הנועל הזה. מערכת החינוך עובדת לפי נהלים שנקבעו בשנות ה-50. תשמע, אני אומר, ההשלכות של זה הן כל כך כבדות משקל,
אז עוד דוגמאות, יש למורים גרועים או מורים שלכאורה אתה כמנהל היית מפטר. לפי איזה מדדים היית מודד את אותם מורים? קודם כל, הייתי מפטר מורה רק לפי שאלת הביקוש שלי עבור בית הספר. כלומר, יש לי עכשיו איקס מורים בבית הספר, וזאת המכסה שלי. כלומר, אני 100% מלא במכסה, אני לא צריך עוד מורים. אבל בא לי לרעיון עבודה, או פגשתי ברחוב, או חברה של חבר סיפרה לי על מורה תותח שעכשיו סיים את התואר שלו, באמת תותח. הוא בא, אמרתי, תשמע, אני לא בטוח שיש לי משרה בשבילך, אבל בוא רגע תעשה שיעור ניסיון. תשמע, אני רואה את השיעור שלו, אני נופל. אמרתי, תראה את התשוקה שלו בעיניים, תראה איך הוא תופס את התלמידים, תראה איזה מקצועיות יש לו, תראה איזה יופי, תראה איזה מקצוע הוא למד, אוקיי? אני אומר, תראה, אני מנהל לכאורה, אני לוקח את המורה הכי פחות טוב בבית ספר, אוקיי? ומחליף את זה במורה הזה, שהוא ברור לו, שהוא הרבה יותר טוב. רק אסמך הערכה של המנהל, שיש לו 30 ניסיון, לא יודע, 30 שנות ניסיון, או 10 שנות ניסיון, או סתם לפי הרגשה שלו כמנהל בית הספר. היה רוצה להחליף. הוא לא יכול לעשות את זה. הוא לא יכול לקחת מורה ולהגיד לו, אחי, ביי. זה מזעזע. אני אפילו לא צריך להיכנס לסיבות, אוקיי? מספיק שמנהל רוצה, בעיניי זה מספיק. זאת אומרת, התשובה שלך, אם אני רגע צריך לשקף, זה פשוט אתה סומך על המנהל שידע לדאוג לאינטרסים של הבית ספר שלו? כן, צריך לשים פה סוגריים, או להעיר פה כוכבית. כן, במדינת ישראל, אוקיי? מנהלים לא נשפטים על סמך הביצועים, סלש האיכות, סלש ההצלחה של בית הספר. כלומר, זה לא שאם עכשיו בית ספר שנה אחת ירצת במדדים שלו, או שההורים לא שווה רצון לבית הספר, אז המנהל נפגע בשכר, או שזה לא שמפטרים את הנהל, או שיש איזושהי השלכה. כלומר, מנהל הוא לא אחראי. אז אני רגע שם פה סוגריים, ואני אומר שרוב המנהלים, אני סומך עליהם בעיניים עצומות. אבל צריך לדעת שהמערכת לא מושלמת. זאת אומרת, מה שאתה אומר, זה בעצם שכרגע במערכת הקיימת, שבה חיים שגר ברחוב ז'בוטינסקי, ילך לעירוני א', ודרור שגר ברחוב הרצל ילך לעירוני ב', אז באמת אין מערכת תמריצים לדאוג שבית ספר יהיה איכותי. ולכן אני לא יכול לסמוך על מנהלים לגמרי בתחום העסקה, בתחום הפיתורין, בתחום הגיוס כוח אדם, כי יכול להיות שהוא באמת יביא את החבר של החברה של החבר של החברה, והיא אולי לא הכי מוכשרת ללמד הכיתות, אבל הוא רוצה לדאוג לה לג'וב, כי אתה יודע, ככה בסוף הוא מכיר אותה, והוא מעדיף אותה על פני מורה אחר שהוא מסוכסך איתו ברמה אישית, אותו מנהל. למרות שהמורה הזה הוא מעולה, אותו מורה שהוא מסוכסך איתו ברמה אישית. אבל ברגע שהבתי ספר יהיה איזה שהם מדדים, או איזה שהם תמריצים למנהלים, שבתי ספר הכי יצליחו בעולם, בין במיצב, בין בדירוג כזה או אחר, שההורים ידרגו את בית ספר, או בכל דרך אחרת, אז אתה כן תסמוך על המנהלים לבוא לפטר ולגייס מורים לפי ראות עיניהם ולפי שיקול דעתם. נכון, ואני רוצה לומר על זה שני דברים, אוקיי? אחד לתת קרדיט, אוקיי? עוד שאני אגיד למי. ושתיים להגיד שאני מעדיף, אוקיי? אני מעדיף את המצב שבו אני נותן אחריות מלאה למנהלים גם כיום. כלומר, גם כיום שמנהלים לא נשפטים על הביצועים של בתי הספר, גם כיום שאין ממש דירוג הערכת מנהלים או דברים כאלה, אני עדיין מעדיף היום לתת אוטונומיה מלאה למנהלים, כלומר, בגמישות העסקתית, מלאה, ואני סומך עליהם. וזה רע במיעוטו לעומת הקביעות. אין לי מילים אפילו לתאר כמה המשפט הזה נכון. עכשיו, אני רגע רוצה לתת קרדיט. יש ארגון שקם, לא מזמן, שנקרא ארגון מנהיגים של מנהלי בתי ספר, שהם חיצוניים לארגוני המורים. ותשמע, כשאתה מדבר איתם, אתה רואה מנהלים עוצמתיים. אני תמיד אומר כמורה, יש תמיד טענה של מורים, לא, ואז זה יותר מדי כוח למנהל. אני כל הזמן אומר כמורה, אני מת שהמנהל שלי יהיה המנהל הכי חזק ועוצמתי שיכול להיות. אני מת למנהל חזק ועוצמתי. כאילו, לך יש, אבל אתה מת שלכולם יהיה. האמת שאמרתי זה גם למנהל שלי. אני, הפוך, אני אמרתי לו, אני אוהב שאתה חזק ועוצמתי. לא, זה ממש, אני ממש נהנה מזה. אני חושב שהמנהלים הם צריכים. אתה צריך לסכן מנהלי בתי ספר ולהריץ אותם כמורה, כעובד שלהם. באמת. עכשיו, המנהלים האלה של ארגון מנהיגים, הם אומרים בפה מלא. הייתי איתם בכנס לא מזמן, ותשמע, אני מדבר עם מנהלים ואומרים לי, אני תן לי הכל. תן לי את כל האחריות, כל הסמכות, כל האוטונומיה, אם אני מצליח, מעולה. אם אני לא מצליח, תזרוק אותי, תפטר אותי. אבל תן לי את היכולת לנהל. אני רוצה לנהל. באותה מידה, אנחנו יכולים גם לעבור למורים. ונדבר על זה עוד נעת, שלמורים גם צריכה להיות היכולת לנהל את הכיתה שלהם. אז אני מציע שמכאן נעבור לנושא פחות רגיש, פחות מכיס, שככה האוכלוסייה הכללית כמובן לא אכפת לה ממנו בכלל, וזה החופשות של המורים. למורים יש הרבה חופש, בהם אנחנו יכולים להכין את השיעורים לקראת שנה הבאה, להתעברר, להתמקצע במקצוע, לקרוא איזה ספר טוב, ואתה יודע,
לעשות כל מה שצריך לעשות בחופשות, כדי להיות מורים מעולים. מה שמיוחד בנושא החופשות, ובעיניי גם הופך אותו למאוד מאוד חשוב, היא שבשכר המורים, ההורים או הציבור לא ממש מתעסק. כלומר, הוא מתעסק אלה שאכפת להם. אבל רוב המורים לא ממש התעסקו עם החופשות, עם שכר המורים. רוב ההורים לא ממש התעסקו עם שכר המורים. אבל הם כולם התעסקו עם החופשות. עכשיו, צריך להסביר למה. למה נושא החופשות של המורים / מערכת החינוך הוא נושא כל כך חשוב? כאילו, בעינינו זה אולי טריוויאלי, אבל בעיני הרבה מורים לפעמים לא מבינים את הקושי. אני לצורך העניין, מהיום שנולד הבן שלי, לא רשמתי אותו לקייטנה. אתה מבין מה זה? אתה אומר דבר כזה להורה, תשמע, בן אדם נופל על הרצפה. אולי תצטרך לחשוב באופן יצירתי על שום סידור. שום סידור, אין לי סידורים לילדים. יש השבטה, אתה אומר אותו, יש שם כיף. נלך לגן חיות. הנה, עכשיו אנחנו מקליטים את הרעיון הזה בסוכות, אוקיי? אשתי מסיימת 12 שעות בבית חולים, ואני כל היום הילדים. אין לי בעצם שום תרדה. אין לי מה לעשות. אני בחופש. חוץ מהילדים, כמובן. גם חוץ מהילדים. אני עם הילדים. הורים לא מכירים כזאת סיטואציה. מורים, מבחינתם, זאת הסיטואציה. עכשיו, הקושי הזה הוא לא קושי שצריך להתעלם ממנו, והוא מביא גם לנקודה הבאה שחייבים לדבר עליה. מערכת החינוך היא גם בייביסיטר. ופה, אני רוצה להחזיר אותך רגע לנקודה הראשונה שאמרת. תפסיק לדבר על כל המורים כמקשה אחת. מערכת החינוך היא בייביסיטר עד כיתה ג' לפי הקורונה, לפי ההיגיון של הקורונה, או עד כיתה ד', ה', ו'. לפי ההיגיון המאוחר של הקורונה, לא המוקדם. כי לפי ההיגיון המוקדם של יפה בן דוד, דין מורה בכיתה ח' כדין גננת. וזאת הבעיה הכי גדולה. שלכתחילה, התייחסו להם אותו דבר. אפשר להגיד אופי עבודה של גננת ואופי עבודה של מורה בתיכון הוא אופי עבודה שונה מאוד. ולכן גם הרבה פעמים כשיש איזשהו בלטם במערכת, אז הרבה פעמים מגיע אותו רכז מערכת ואומר, טוב, לשחרר את הכיתה בשעה 12, או לשחרר את הכיתה בשעה 11, או לעשות להם עכשיו שעתיים חלון אם זה בתיכון. אבל לא יעלה הדבר הזה בגן להגיד, טוב, יהיה להם שעת חלון עכשיו בגן בלי השגחה של הגננת. אין דבר כזה. זאת אומרת, זו משרה שונה לגמרי. אחת מחתלת ואחד מכין לבגרות, אולי עושה עבודה בקבוצות קטנות, אולי עכשיו אומר בכלל, לכו הביתה, אני נשאר פה עם שלושה תלמידים לאיזה פרטני. יש מלא דרכים כאלה ואחרות שמורה בתיכון הוא לא גננת. ולכן צריך לומר, אני טל מורה, אני גם בייביסיטר לפעמים. חלק מהתפקיד שלי זה להיות בייביסיטר. כלומר, אין פה איזה בושה. כלומר, אני אומר את זה עם גאווה גדולה. חבר'ה, יש צורך פה כרגע במדינת ישראל. אני כרגע בשביל לקיים את הצורך הזה, אני גם עושה עוד המון דברים אחרים, זה לא מה שמגדיר אותי, אבל אני גם בייביסיטר. לא צריך להיעלב כשאומרים את הדבר הזה. אז דיברנו על הקושי של ההורים. עכשיו, הקושי הזה הוא כרגע מוכר, כאילו אנחנו מבינים אותו רק מבחינת, כאילו הפעם, נכון? יש ימים שבהם הילדים נמצאים בבית, ואני ההורה צריך לעבוד. יולי-אוגוסט, קלאסי. יולי-אוגוסט, קלאסי, איסרו חג. קלאסי לפני פסח, קלאסי קודש קודשים, לג בעומר, קלאסי, אצל דתיים, צומות שהם שחררים ב-12 בצהריים, גם קלאסי, ויש, יש, יש כאילו מלא, נכון? עכשיו, זה קושי אחד. צריך לומר שיש הורים שיש להם עוד קשיים שמפריע להם, כן? כלומר, מפריע להם העיקרון שהם משלמים שכר למורים שנמצאים כרגע בחופש, מפריע להם שאין התאמה בימי החופשה. כלומר, אני לא חושב שזה משהו שצריך להתעלם ממנו. יכול להיות שמורה יגיד, מה שמפריע לך, זה פשוט חוצפה. אבל בעיניי זה משהו שצריך להתמודד איתו. כאילו, אתה צריך להניח את הדברים האלה על השולחן. אנחנו עובדים מערכת חינוך ציבורית, אוקיי, לא פרטית, ולא צריך להתעלם מהקשיים האלה. אז אם רגע ננסה לפרק את זה ונתחיל מהדבר הראשון, שזה, נקרא לזה הפער בין ימי החופשה של ההורים לבין ימי החופשה של המורים, שהם גם ימי החופשה של מערכת החינוך, אז אנחנו נלך חזרה לנתונים, ומה תמיד אומרים? תמיד אומרים, פה, אנחנו מדינת ישראל, יש לנו את הפער הכי גדול. יבואו המורים ויגידו, מדינת ישראל, או ארגוני המורים, סליחה. והם יגידו, לא, הפער פה הוא בסדר. כן, כי גם בשוודיה, ביולי-אוגוסט לא לומדים. נכון, מרכז המחקר והמידע של הכנסת, הוציא דוח, לא מזמן, לפני חודש וחצי בערך, ישבתי, קראתי את כל הדוח, התקשרתי כמובן, כמנהגי, למי שכתב את הדוח, אמרתי לו, אחי, יש פה בעיה. אומר לי, מה הבעיה? אמרתי לו, המסקנה שלך היא שאי אפשר לדעת. זה לא הגיוני, הרי לא בשביל זה כתבת את המסמך, נכון? הוא אומר, לא, אבל כן. כלומר, אי אפשר לדעת. כלומר, גם במחקרים של ה-OECD, אוקיי? הם מציינים שם באופן מפורש, שיש כל כך הרבה הטיות
ומסיחים להשוואה של הפערים בין ימי החופשה של המשק, הממוצעים במשק, לבין ימי החופשה של מערכת החינוך, שאתה פשוט לא יכול לדעת. חגים, ימי חופשה ממוצעים לעובדים בשירות המדינה, ימי חופשה ממוצע לעובדים במגזר הפרטי, ימי חופשה קבועים בחוק, חופשות קיץ, חופשות ביניים. אבל מה אתה מזכיר הזה? כדי להגיד שאי אפשר לדעת גם על פי הדוח של הכנסת? אני אומר, אי אפשר לדעת על פי הדוח של הכנסת, ולכן, כשאתם באים לבדוק את הדבר הזה, אתם תפסיקו לזרוק לי פה השוואות בינלאומיות. אתם תתמודדו עם הקושי שקיים פה כרגע במדינת ישראל. ואז שאני הולך על הקושי שקיים פה כרגע במדינת ישראל, אני רוצה כיום לומר את הדבר הבא, הפער כרגע עומד על 39 ימים. נקודה, במדינת ישראל. איך זה יכול להיות שאתה כוח? בגלל בתי הספר של החופש הגדול. החל מהחמש שנים האחרונות, הפער הוא רק 39 ימים, אבל לפני 5 או 10 שנים, כשהתחיל הבייביסיטר של החופש הגדול, הפער היה הרבה יותר גדול. הרבה יותר גדול, היה פער עצום. הפער של מעל 60 יום. נכון. וצריך לומר, שגם הפער כיום, לא בטוח שהוא צריך להתקיים. כלומר, מה ההצדקה לפער הזה? כלומר, זה, אני אומר, זה מה שצריך לדבר. אתה יודע מאיפה התחיל החופש הגדול? באמת, שמעתי את זה פעם, זה לא איזה נתון מוסמך שיש לי אותו זה, אבל אולי אחד המאזינים שלנו יבוא ויתרום לנו איזושהי אסמכתה, כי אני לא אוהב לצאת דברים שאין לי אסמכתה אליהם. אבל כך שמעתי, שבזמנו, במאה ה-19, היה איזשהו מסע ומתן בארצות הברית בין ההורים לבין המורים. ההורים מאוד רצו את הילדים בעבודות חקלאיות בבית בתקופת הקציר, הלוי הקיץ, והמורים רצו להמשיך למד ורצו להמשיך את, בעצם את ההשכלה. שבסוף בית ספר זה מקום של השכלה, וההפסקה הזאת מאוד לא תורמת להשכלה הרציפה, במיוחד לא בתחומים כמו מתמטיקה, שכמו שבטח כולנו יודעים, אחרי חופש הגדול, סוג של חוזרים על סוף השנה מחדש. ובאמת בתקופת הקציר, זו הייתה תקופה שבה השכר של העובדים מאוד עלה, ובתקופה הזאת היה צריך הרבה מאוד ידיים עובדות. וזה גם חלק מהמקור, כך שמעתי, של ההפרש בין התיכונים לבין בתי הספר היסודיים, שביסודיים לא צריך כל כך אותם לקציר, אבל לתיכונים מאוד צריך אותם כידיים עובדות לתקופה הזאת של גם קציר וגם קטיף פירות הקיץ. אז כנראה זה קשור, ואני ממש אשמח להסמכת למה שאמרתי כרגע, כי זה סיפור ששמעתי. עכשיו צריך לומר שכשאנחנו מדברים על חופשות מערכת החינוך, זה רק צד אחד של המשוואה. הצד השני של המשוואה זה חופשות המורים. כלומר, כשאני נכנס למערכת החינוך, אני מודה, ויכול להיות שאני חריג. אני בכלל לא חשבתי על החופשות. אני חושב שהבן שלי היה בן שנה, ונכנסתי, ובכלל לא חשבתי על החופשות. אבל אז אחרי שנה, אני פתאום קולט כמה אני נמצא בבית. אני נמצא מלא בבית. אני נמצא בערך 100 יום בשנה בבית. זה המון. אני הרגשתי רע עם הסיטואציה הזאת. זה אחד לכל 3 ימים, בלי שבתות ובלי ימי שישי? תשמע, אני הרגשתי רע עם הסיטואציה הזאת. זאת אומרת שאתה בערך 150 יום בבית. אתה בערך חצי מהימים בבית, חצי מהימים עובד? כן, אבל אתה יודע, אבל אז אני מסתכל על עצמי בהשוואה למשק, ואני אומר, טוב, גם אם ימי שישי ושבת בבית, נכון. או לא משנה מה, אז אני אומר, טוב, אז בעצם בכמה אני חריג יותר מכולם? אני חריג יותר מכולם בערך 82 ימים, בסדר? אני... כן, אבל, אתה חושב כמו שכיר. מישהו עצמאי, הרבה פעמים, עובד שבתות, עובד מוצ"שים, עובד ימי שישי, צריך לסגור את הדבר הזה בעסק, צריך פתאום לדבר עם איזה עובד, צריך מלא דברים. שוב, גם מורים, יאמר, בודקים מבחנים בימי שישי ושבתות ובחגים, ועובדים לפעמים על שעות מאוד מאוחרות, בתקופות צי ולחץ שלפני בגרויות, ועושים תגבורים על שעות מאוד מאוד מאוחרות. שוב, בפיקים מאוד ספציפיים במהלך השנה. וגם אתה נפלת ואמרת גם המורים. טעות, סליחה, גם המורים שמכינים תלמידים בבגרויות. נכון. או למיצב, או מחנכים של כיתות מורכבות, או נגיד מורים מקצועיים בחטיבת ביניים, שלמדים 400 תלמידים בשבוע, לא יודע, 20% מהמורים. זה משהו שכבר פעם שלישית שאנחנו מדברים עליו, אנחנו נוטים לומר המורים, וזה פשוט לא נכון להתייחס לזה ככה. כלומר, יש מורים שמתוך 100 ימי החופשה שלהם יעבדו 70, ויש מורים שמתוך 100 ימי החופשה שלהם יעבדו 0. האם נכון לקבוע לכל המורים 100 ימי חופשה? בעיניי לא. האם נכון עבור חלק מהמורים שעובדים את אותם 70 ימים או 50 ימים, כי הם באמת זקוקים לעבודה, האם נכון לקבוע להם את זה ימי חופש שהם צריכים לעבוד בהם ולא לשלם להם על הימים האלה? כי הם מורים שהתפוקה שלנו נלכת הרבה יותר גדולה? גם יכול להיות שצריך. אבל אני מטיל ספק בצורך של מורה שיהיה לו 100 ימי חופשה בשנה. אני מטיל ספק אז בדבר הזה. התשובה של מורים תהיה שחיקה. אחרי זה נדבר על השבתון.
או, אז האמת היא, בהקשר הזה, זה כבר סותר לנו ומראה לנו כמה הודעות לתקשורת של ארגוני המורים, הם באמת הודעות לתקשורת של יחסי ציבור נטו. כי מצד אחד הם אומרים, ככל שמורה עובד וככל שהוא באמת נמצא במערכת יותר שנים, ככה תפוקה שלו עולה, ומצד שני הם אומרים, ככל שהוא יותר שנים, הוא בשחיקה. אני כמעט לא מכיר, או האמת היא, אני לא מכיר, אף אדם שחוק שנותן תפוקה טובה. אדם שלא נכנס לכיתה עם ברק בעיניים ועם רצון ללמד, יעביר שיעור לא טוב, ואדם שחוק. הוא במהותו אדם עם מבט שקורא לאלוהים ואומר, הלוואי שהשיעור הזה יתבטל, או הלוואי שיקרה זה אסון, ייפול מטאורית. זה לא מורה טוב, זה מורה שחוק. א', נכון, וב', אני בכלל קשה לי עם טיעון השחיקה. טיעון השחיקה, בעיניי, הוא טיעון שלא צריך להתייחס אליו, במובן מסוים. כי נניח שהמערכת כרגע תפוקה, בסדר? ואין תמריצים טובים למורים, ואין פיתוח מקצועי למורים, והמורים נשחקים. אז בעצם, אז מה תעשה עם מורה שחוק? כלומר, תגיד המערכת לא טובה ואני אשאיר אותו ואני אנסה לטפל? אני אומר, לא, תפטר את כל המורים השחוקים שהם לא מורים טובים, בהנחה ויש שחיקה, אוקיי? כן, אם יש שחיקה, אז עשיתם במלחמה. ובמקביל תטפל במערכת, אבל אל תגיד מורים נשחקים, ואל תעשה שום דבר עם המורים האלה, אין לי מה לעשות. אני אבטא את הדוגמה הבאה. מגיע עכשיו, קבלן אליך לבנות את הבית, או קבלן בונה את הבניין שקנית בו דירת מגורים, והיצקן שלו, באדם שעושה את היציקת בטון, אוקיי? הוא אדם שמקבל שכר נמוך, מעט מאוד ימי חופשה, עובד המון שעות ביום, הוא כבר 25 שנה במקצוע הזה, עובד עם גב כפוף. הבן אדם שחוק. ואתה הולך ואתה רואה אותו כל כך שחוק. עכשיו, יש לך מחשבה אחת בלב, רחמים, מחשבה שנייה בלב, דאגה. דאגה לא לא, אלא דאגה ליציקה של הבניין שלך. כי אם אתה חושש שהוא עושה עבודה לא טובה, אתה תלך למנהל עבודה ואתה תגיד לו, אחי, יש פה עבודה לא טובה, קח את העובד הזה, תעיף לו אותו מהעיניים. באמת, כואב לי הלב, אבל תעיף לו אותו מהעיניים. עכשיו, למה המורים לא, למה המורים שחוקים לא אומרים את אותו דבר? אני חושב שחינוך באופן כללי, זה ככה קצת תשובה למה שאתה אומר, זה תחום גם שמלא אינדוקטרינציה, זאת אומרת, מלא אנשים מכל מיני השקפות עולם, השקפות עולם שמרניות ופרוגרסיביות, ואנשים שהם בעד ירוק, או בעד לעשן ירוק, או בעד, לא יודע מה, כולם רוצים לבוא ולראות את האידיאולוגיות שלהם מתגשמות בתחום החינוך. זאת אומרת, מישהו נגד כללים, נגד חוקים, נגד אנשים, יגיד הכיתה כמקרה בוחן. לא יודע, אולי מערכת עסקית כמקרה בוחן. אל תפטר אנשים, אל תגייס אנשים עם תמריצים, אל תגיד מילים רעות, תגיד רק מילים טובות. למה את כל האידיאולוגיות כולן להגשים דווקא בכיתה על הדבר שאולי הכי הרסני בעולם והכי עלול להרוס את, לא רק העתיד של ילדינו, בבית העתיד של המדינה, יהרוס את צהל בסופו של דבר, או כבר הורס את צהל, איננו הרעות, ופשוט נשפיע על העתיד של כולנו, וסתם, אני חושב שמורה טוב יכול לגרום לתלמידים שלו להיות במקצועות שונים ואחרים, כי הוא מורה במשראה, ולהפך מורה רע. זאת אומרת, המקום אולי הכי גרוע ליישם אידיאולוגיות בפעם הראשונה, זה תחום החינוך, ועושים את כל הניסויים האלה על תחום החינוך. סתם, בירושלים יש כל כך הרבה בתי ספר, שהם נקראים, השם שלהם הוא בתי ספר ניסוי. פעם הייתה זה פרסומת שאמרה, אתה רוצה להשתתף בניסוי? רוצה להשתתף בניסוי? לא, אני לא רוצה שבית ספר, שהילד שלי ילך לבית ספר ניסוי. אני רוצה שהילד שלי ילך לבית ספר, גם אם לא הכי שמרני בעולם, אבל בית ספר שנבדק, הצליח, והשיטה שלו היא מעולה, והיא מביאה תוצאות, ויבוא איזה בוגר אחרי 50 שנה, ויגיד אני זכיתי בנובל או משהו בסגנון הזה, לא בית ספר שקורא לעצמו ניסוי. אם כבר אמרת ניסוי, אוקיי? אני, אז אני אומר, למה שלא נעשה ניסוי? אוקיי? עכשיו, לא ניסוי בדמות הבית ספר שאתה לא אוהב שעושים ניסויים על התלמידים. בוא רגע, אם אנחנו מבינים שיש פה מצוקה, יכול להיות שהמצוקה הזאת היא לא אמיתית, אוקיי? יכול להיות ש נכון שיהיה 100 ימי חופש למורים, יכול להיות שנכון שיהיה פער בין חופשות הורים של המשק לבין חופשות של מערכת החינוך. בוא, אני רגע רוצה לנהל על הדבר הזה שיח, כלומר, אני רוצה שיגיע נציג, נניח שאנחנו עובדים ביחד עם ארגון המורים, ואני מקווה שהיום נדבר על למה לא לעבוד יחד עם ארגון המורים. אבל מגיע נציג של ארגון המורים, נציג משרד החינוך, נציג משרד האוצר, נציג ועד ההורים הארצי, נציג מועצת התלמידים, מישהו, בסדר? בהנחה שארגוני המורים מייצגים אותי. אז שבו רגע, תדברו על המצוקה שיש פה. דברו על הבעיה שכרגע נמצאת. אבל אין על זה שיח. כל פעם שמישהו אומר משהו על מערכת החינוך,
על, על, על החופשים של המורים, שיש פה מגננה שהיא היא, היא פשוט היא מגננה מטורפת, של איזה, זה פגיעה בתנאים, פגיעה בזכויות, פגיעה, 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 למה, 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 מעמד המורים, מעמד המורים. מדברים דיני עבודה במקום לדבר מהות. שזה מזעזע, כי חינוך זה מהות. ונגמר הסיפור. אז אני, כל מה שאני מבקש, אם רגע נלך צעד אחד קדימה, מה הייתי רוצה שיקרה? אוקיי? אני הייתי רוצה שמערכת החינוך, מי שקובע את כמות ימי החופשה בבית ספר, ואת מספר ימי החופשה של המורים בבית הספר, זה המנהל. כלומר, בעולם אידיאלי, אוקיי? נמצא מנהל, אומר, תראו, חבר'ה, אני צריך לעשות את הבית ספר הכי טוב שאני יכול, אני צריך לעבוד, או להכין את בית הספר, או שהבית ספר יהיה לסביעות רצונכם, ההורים, שמשלמים לי את השכר, אני אעשה את זה בדרך הכי טובה שאני יכול, לסביעות רצונכם. אם זה אומר 100 ימי חופש בשנה למורים ולבית ספר, זה מה שיקרה. אם זה אומר 10 ימי חופשה למורים ולבית הספר, זה יקרה. ואני אדע לתמרן בין ימי החופשה של המורים לבין ימי החופשה של בית הספר, לסביעות רצונם של כולם. אין מה לעשות, ככה זה יעבוד. עכשיו, איפה זה קורה היום? בבתי ספר פרטיים, לא בארץ, בעולם. בבתי ספר פרטיים בעולם, או במערכת החינוך החרדית שלנו נניח, לא מחויב המציאות שיהיה את מספר ימי החופשה בכל בתי הספר. כן, אז גם במערכת החינוך החרדית אין חופש גדול, יש בין הזמנים שזה בין שבועיים לשלושה, וזה משתנה בין בית ספר לבית ספר, כל בית ספר קובע מה שהוא רוצה, או שבועיים או שלושה. לפי הקהילה הנבשר שאותה הוא משרת. כן. יפה, עכשיו נניח שאתם לא רוצים לעשות את זה. נניח שזה לא טוב. נניח שאנחנו אומרים יש פה אוטונומיה יותר מדי גדולה למנהלים. נניח שהפרטנו את בתי הספר וזה אסון טבע הפרטה. אוקיי, נניח שזה מה שאומרים. אז בואו רגע נסתכל על שאר ההצעות שיש. בואו נסתכל על ההצעה של התאמת החופשות ללוח השנה העברי. נכון? ככה שלא יהיה כמו השנה, שפתאום רק נגמר אוגוסט, כבר שלושה ימי לימודים, ראש השנה. לקראת סיום, בוא ננסה לראות על מה דיברנו. דיברנו על החופשים, על זה שבעצם אין התאמה או יש גירעון בימי החופשה מול ימי העבודה במשק. ודיברנו על השכר של המורים, שהוא לא דווקא כזה נמוך, אלא צריך להסתכל, כמו בכל שאר הדברים, לא על כל המורים כמקשה אחת, וצריך להבדיל בין גננת, שעיקר התפקידים שלה זה להיות בייביסיטרית, שבעצם דואגת לזה שההורים יוכלו לעבוד, לבין מורה בתיכון, שאולי נותן הרבה יותר השכלה מאשר בייביסיטר, ועדיין יש לו איזשהו תפקיד של בייביסיטר, אם כי פחות. ובאמת בנקודה הזאת, הייתי שמח לשמוע ממך איזו המלצת קריאה, ספר, סרט, פודקאסט. אני כמובן אמרתי שאני ידגיש ויחזור כבר בשלב הזה, על העמוד המעולה שאתה כותב בו מדי שבוע ולפעמים גם מדי יום, יומנו של מורה, שממש שווה להסתכל בפייסבוק, פוסטים הרבה פעמים עם אסמכתאות, מסודרים, מאוד מהירי עיניים, ויש גם דיון בתגובות שאתה באמת, אני חייב לומר לך כל הכבוד הזה שאתה לא חוסם אותו, כי יש שם הרבה מאוד מתוסכלים ומתוסכלות שמוציאים עליך את זעמם, אז כל הכבוד שאתה לא נכנע ולא משתיק אותם, ומאפשר לשיח הזה להתנהל, גם אם הוא שיח שהוא מאוד רגשי, וככה הרבה פעמים מרגיש כמו פריקת לחץ. ההמלצה שלי היא המלצת למידה. הייתי שמח שכל אדם שהתחום הזה מעניין אותו, או שהוא מעוניין לנהל איזשהו שיח על שכר, על חופשות, על כל דבר שקשור למערכת החינוך, שיכנס לאתר של מרכז המחקר והמידע של הכנסת. הכל שמופיע בצורה מאוד מסודרת. קחו את המסמכים, תקראו אותם, תנהלו שיח מושכל ומבוסס נתונים. לא מבוסס רגשות. רק ככה אנחנו נוכל להתקדם הלאה לקראת שינויים ולקראת שיח מיטיב. אז אמן ואמן שבאמת נצליח לגרום לזה שהפרופגנדה והדפי מסרים שיוצאים גם מארגוני המורים, אבל גם מארגוני עובדים אחרים במשק, זה לא שיש לנו משהו נגד ארגוני המורים, יש לי משהו בעיקר נגד ההסתדרות באופן כללי ובאופן שהיא מנהלת מאבקים שהם לרעת אזרחי מדינת ישראל ולטובת הארגונים החזקים ביותר במשק. ואם נצליח באמת לעקוף את דף המסרים שלהם ולדבר באמצעות נתונים ובאמצעות באמת הראיות הקשיחות, אני חושב שיהיה טוב לא רק לכלל אזרחי ישראל, אלא גם לאותם עובדים שלא מתאימים לתפקידם, והם יפוטרו לאחר כבוד, יקבלו איזשהו פיצוי, ויוכלו למצוא את מקומם במקום שיותר טוב בשבילם, כי בסופו של דבר עובד עם קביעות, הוא עובד שהרבה פעמים כלוא באיזשהו כלוף של זהב, ואני באמת באמת מרחם עליו, וחושב שעדיף שהוא יעבוד עבודה אחרת שבה הוא יהיה גם טוב וגם מיטיב כלפי אחרים, ובסוף אדם שיודע שעושה עבודה טובה, עבודה שנדרשת, עבודה שצריכים אותה, הוא אדם שקם עם חיוך יותר גדול בבוקר מאשר מישהו שהוא חי בכלוב של זהב. בזמות זו, אני אזמין אותך לשיחה נוספת, כי אנחנו ככה רק נגענו בקצה הקרחון. תודה רבה, תל אוריה. תודה רבה לך. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי.
היי, מקווה שנהנתם מהפרק. רציתי להזכיר לכם שכמעט בכל פרק אנחנו מעלים רשימת המלצות של ספרים, פודקאסטים, סרטים וכל מיני דברים כאלה. וכמה מאזינים מסורים ריכזו את הרשימה הזאת לתוך גוגל דוקס, והרשימה מצויה גם בטלגרם וגם בקישור שנמצא בדף פייסבוק של הפודקאסט. אז ממש מוזמנים להיכנס לשם בפעם הבאה שאתם שואלים את עצמכם מה רשימת ספרים שאתם רוצים לקרוא בכלל. כי זה בסוף המטרה של פודקאסט על משמעות, לגרום לכם לקרוא ולתיהן בתכנים נוספים.